פה מזיזים לאיפה אתה רוצה לראות, או פשוט לוחצים בשביל לראות בלי לכוון, ובאות. אבא, לוחצים פה בשביל לראות. ככה, להזיז את זה. שמת תמיד? לא. לא יודע איפה יש. הם מנצחים. יש לנו את היהלומים. בוקר! יש הרבה אדום. ולשאול איך מגיעים אליו, איך מגיעים אליו, איך קוראים טוב, בבקשה, יום טוב.
בועז. זה שם? דוד.